גם אילן רב בדים, תחילתו בגרעין. כך קראנו לתוכנית שנגיש לכם הערב, ואשר תוקדש לתקופת השירות בנחל. האם ידעתם שאת השם מרחבים הציע יצחק ריקלין למזכירות ההנהלה הארצית עוד לפני שהיה מרכז הגרעין? בריאיון שנעשה עמו לקראת הכנס, הוא סיפר שהציע את השם הזה בעקבות התוכניות לפיתוח מרחבי הנגב. הוא מוסיף ומספר. אני במשך מספר שנים עבדתי בהנהלה הארצית של בני עקיבא והתמחיתי בריכוז גרעינים, וכשחזרתי למשק, מזכירות המשק החליטה להטיל עליי את התפקיד לרכז את הגרעין. מי שהחליט על שיבוץ הגרעינים והקשר שלהם למשקים מסוימים, זו הייתה מזכירות הקיבוץ הדתי. לפי המלצות של ועדת הנוער של הקיבוץ הדתי, אני הייתי חבר בוועדת הנוער של הקיבוץ הדתי, ומתוך שיקולים שונים, משקים שכבר קיבלו גרעינים, משקים שעדיין לא קיבלו גרעינים, אז נפלה ההחלטה לכוון את גרעין מרחבים לעין צורים, כאשר הקיבוץ הדתי חשב, מאחר שמדובר על גרעין נחל ישראלי, וקבוצת עין צורים היא קבוצה של נוער, ברובה של נוער ישראלי, יש סיכויים גדולים שהגרעין הזה ייקלט טוב במסגרת המשק. הקשרים ביני לבין הגרעין התחילו למעשה עוד לפני שקם הגרעין עצמו, לפני שהגיע לעין צורים. אני ביקרתי בבתיהם של חברים מסוימים מהגרעין. אני ביקרתי למשל בבית של משפחת ברוכי, שבו נמצאו שאולי ויבדל לחיים ארוכים אברהם תמרי, ודרכם למעשה יצרתי קשר עם חברים נוספים, ולכן ברור שאת החברים שהכרתי הם היו הראשונים שיצרתי איתם את הקשר במסגרת הגרעין, ועד כמה שאני זוכר גם חלק מהחברים האלה היו אחר כך גם במזכירות הגרעין, שאיתם היה לי קשר יותר חזק מאשר עם החברים האחרים, ובזה התבטא הקשר למעשה המעשי הרצוף שלי עם חברי הגרעין בזמן שהיו בעין צורים. אני חושב שבסך הכל היה צמא גדול בעין צורים לקליטת אנשים צעירים. בערך באותם השנים עין צורים קלטה גם גרעין דרום אמריקאי במשק, ולכן הדבר הזה נתן אפשרות להרחיב גם את המשק וגם את החברה בעין צורים, ואני חושב שבסך הכל, עד כמה שאני זוכר, היחסים היו טובים. עתה נעלה זיכרונות מתקופות שונות בחיי הגרעין בימיו הראשונים. על התקופה הראשונה, הכוללת את ועדות הקבלה, ההכשרה והטירונות, ישוחח אריה פז עם חברים. אריה, בבקשה. התחלנו בדברי ברכה כשהנציב, שהרב נריה קרא לו הנציב הקטן, אני רוצה לתקן מבחינתנו. נפתלי, בשבילנו אתה הנציב הגדול. דיברנו על הקמת הגרעין. הקמת הגרעין הייתה סליחה, אם אמרתי קודם על הדברים הגדולים של הרב בר אילן, אני רוצה להגיד על הדברים של ביני, אני נדהמתי מהדברים האלה. אני שומע את זה כאילו פעם ראשונה. לא זוכר כאלה מילים יפות. אני חושב שאתה צריך להקריא את זה פעם נוספת. באותו כינוס גרעין בחרו מזכירות גרעין, כי אחרי כל המילים היפות צריך מישהו שיעשה את העבודה השחורה.
ההתלהבות להקמת הגרעין הייתה התלהבות עצומה. כל הילדים, אנחנו צעירים, יוצאים מהבית, ופתאום רואים מרחבים חדשים. קודם כל לנסוע מחיפה בצפון, לנסוע עד לעין צורים. רק לארגן את הנסיעה הזאת הייתה בשבילנו חוויה גדולה. ולבוא לשם לעין צורים ולפגוש פתאום חברים מכל מיני קצוות, ויש לכולנו מכנה משותף אחד, כולנו קדימה בני עקיבא. קדימה בני עקיבא זה הייתה מלווה בהתלהבות רבה מאוד, ובאים לכאן ורואים בבת אחת, אני לא יודע כמה אנשים היינו שם באותו כינוס, כי כל מי שהיה בשבט מרחבים בא לאותו כינוס. ובשביל לעשות עבודה שחורה צריך לבחור מזכירות גרעין. מי שהכניס אותי לעניין הזה היה אברהם שטרן. אני לא יודע אם אתם זוכרים איך היו שם הבחירות, אבל אתם יודעים שתמיד שיש בחירות אז יש מניפולציות, ואברהם שטרן זיכרונו לברכה עשה איזושהי מניפולציה והכניס אותי, ובתוקף אותו עניין אני עומד פה היום. והעבודה השחורה התחילה כשהיו ועדות קבלה מהמספר העצום, שאני חושב שהיינו באותו כינוס, באותו שבת כאן, היינו כ-150 ואולי יותר, ואחר כך היה צריך לצמצם, והקימו ועדות קבלה. ועדות קבלה זה איזשהו, מישהו צריך לעשות את העבודה השחורה, זה קצת לא נעים, ומי כן ומי לא. ובכל סניף, בכל אזור, הוקמה איזושהי ועדת קבלה, וועדת הקבלה הזו אמרה, לא, אתה לא, אתה כן. ונוצרו מאז כמה עיוותים שתאמינו לי, עד היום ישנם אנשים שמזכירים לי את זה. עברו 50 שנה, אבל יש כאלה שמזכירים לי את זה. ואמרה לי ציונה לפני כמה ימים, כשדיברתי איתה על אותו עניין, היא אמרה, תשמע, אל תדאג מהעובדה שמזכירים לך את הדבר הזה. כי אם זה מה שמטריד אותם, סימן שמצבם טוב. אני רוצה להזמין לכאן את אחד מהאנשים שעזר, שהיה באותה ועדת קבלה בסניף חיפה, יהודה פרסלר, כמה מילים, איך עושים ועדת קבלה, איך בודקים מי כן ומי לא. אתם רואים יד רוחצת יד, חיפאי ישר מזמין חיפאי. עכשיו אני אבקש, לפני שאני אתחיל, אני מבקש מאריה, קח רובה בבקשה ותסתובב מסביב למחלקה. אתם יודעים שמי שחסר לי כאן על הבמה זה מוישה גוטליב. הרי אנחנו היינו שנינו, כשהיו מבקשים מאיתנו, היינו מכינים מצגות עם כמה מערכות, בלי בעיה. ננסה לעשות את זה לבד. אני רוצה לדבר. טוב, אז באמת דיברנו על זה פשוט. א', אני יכול לדבר מה שאני רוצה. התברר לי אחרי הערב שאנשים לא זוכרים שום דבר. וכל מה שאני אספר יקבלו, כי ישבנו בשולחן וניסיתי לדלות משהו, אף אחד לא זוכר בכלל שהיה ועדת קבלה. בכל אופן, אני זוכר בחיפה, דרך אגב, עכשיו הזכירו לי, צוצי קרא לי לתפילה, והוא דפק לי על הגב ומישש לי. וככה קיבלו אצלנו חברים. בדקו אם יש ציצית. מי שלא נכנס לחדר עם ציצית, גמרנו, סופו. עכשיו, אנחנו הגענו לכמה שכן רצינו שיבואו, הגענו להם ציצית בחוץ. ויכלו להעביר אחד מהשני, אבל רק למי שרצינו, לא לכל החברים. אני חושב שזה סיפור אחד, הוא קצת בהגזמה, אבל יש בו משהו. יש בו משהו. אריאל יש לו איזשהו סיפור דומה. בוא תספר, בוא תספר. בוא תספר. חזי, אתה מסכים שהוא יספר? כן, הנה הוא אמר שכן. סניף ראשון, סניף רחובות, היו סניפים קטנים, אז הייתה ועדת קבלה אחת לשני סניפים, ועבדכם הנאמן, אתם יודעים שאני מאוד מקפיד על קלה וחמורה וכו', אז אני הייתי ועדת קבלה, ואחד האנשים שגרם לי הכי הרבה לבדים ואיסורי נפש זה היה חזי. למה כשהוא בא לרעיון, שאלתי אותו, בלי בושה, יש לך עכשיו עליך אתה עם ציצית? הוא אמר לי לא, והיה לי קשה, אבל החלטנו בכל אופן לקבל אותו. יש לי כאן לפניי אחד מהסיכומים של ישיבות מזכירות גרעין,
ואני מקריא לכם מה כתבנו, אני לא יכול לזהות של מי כתב היד. קודם כל זה כתב נשי, אני לא יודע, טוטו יושבת כאן, ציונה יושבת כאן, אולי מישהו אחר כתב את הדבר הזה. אני מקריא. חול המועד פסח, נוכחים יצחק ריקלין, אברהם תמרי, שאולי, אריה, ציונה, טוטו, המקום אין צורים. סיכום הכינוס, הפיצול והצמדה למקום האחירו את האווירה, את אווירת הכינוס. הדיונים על מטיבתא עמדו על הפרק. שמנו לב לכך שהמצב החברתי בגרעין עלול להביא לידי משבר. ישנם חברים שיש נגדם טענות ברורות, לפיהם אין להם מקום בגרעין. החברים הללו הם בעיקר חיפאים. כך כתוב. אני מקריא לכם כאן כתוב, כך כתוב פה. אמרתי לכם, היה צריך לעשות עבודה שחורה. זה חלק מהעבודה השחורה. יש פה כמה שמות שאני לא אקריא. החברים שיש נגדם כבר היום טענות ברורות נמחקו מהגרעין, בעוד שייתכן שיצטרכו לערוך טיהור רציני, כך כתוב במרכאות, טיהור רציני במחנה העבודה כשיכירו את החבר'ה. רבותיי, זה כתוב, הנייר הזה הוא נייר חדש כי זה מודפס מחדש, אבל המילים האלה מצולמות מהמקור. אם עברנו את המכשול הזה של ועדת קבלה, היה עכשיו מכשול נוסף. היה הכשרה, בני עקיבא, מילים יפות, שמענו קודם מילים יפות מכל הכיוונים, אבל צריך עכשיו לעשות עבודה. תורה ועבודה, יש גם עבודה. איך עושים עבודה בהכשרה? אורי, בבקשה. טוב, חבר'ה, מטרת ההכשרה הייתה להכשיר אותנו להיות חקלאים. לכן באנו להכשרה בעין צורים. ההכשרה בערך כחצי שנה לפני הטירונות. חבר'ה בוגרי תיכון, מהסניפים בארץ, חוץ מכמה שבאמצע עזבו את התיכון, באו להכשרה, וכאן היו עבודות חקלאיות. ומה עבדנו? יפה. בואו, קודם מתחיל בכותנה. בכותנה היינו כותבים את הכותנה ביד. עכשיו, מי שהיה אחראי עלינו זה היה דוד דאובה. ואנחנו היינו עוברים וכותבים, אבל היינו צריכים לעשות מכסת משקל. אז מה היינו עושים? שמים אבנים. וככה עבדנו על דאובה, והוא בא והיה אומר מרכז משל, תשמע איזה עיוול, משהו רציני מאוד. זה לגבי הכותנה. רק היה בצל. כל בוקר, ב4 בבוקר. יצחק ריקלין היה מהיר אותנו, כי אנחנו הולכים לישון מאוחר, הוא היה בא לצופים. חבר'ה לקום, ב4 בבוקר, הבצל היה יושב בכניסה מצד שמאל, בחלקה, לא יודע, ד' ג', והיינו עושים את המכסה שלנו, פצלים, ארגזים, והסיפור עם הבצל, כמה חבר'ה נסו ללמוד, אני חושב, שבעת כפר הרועה. צ'ומבס, היה לו אופנוע, אם אתם זוכרים. אני והוא הרבצנו ב8 בבוקר, גמרנו את המכסה שלנו, עלינו על האופנוע, אני חושב שהוא זוכר את זה, ונסענו לכפר הרועה ליום לבקר את החבר'ה שלמדו בישיבה. וכמובן הגזר והחמניות, מי שזוכר, ומה עוד עסקנו? ואני לא רוצה לדבר על נחל עוז, כי זה כבר היה סיפור אחר, שם היה צריכים לאסוף כסף לקופת הגרעין. תודה רבה לאורי. אורי הזכיר שהייתה מטיבתא. הרעיון היה יפה מאוד, תורה ועבודה, הלכה למעשה. עבודה, היו חברים שעבדו כאן בקיבוץ, עבדו בחקלאות, לכלכו את הידיים, היה בוץ בציפורניים, הזיעו, קראו לדבר הזה, אם אתם זוכרים גם את הביטוי גידולי זווית, כי כשעמדו ככה לדלל, אגב קיבל צורה של זווית, ודיללו, והשורה ארוכה. כואב עד היום. השורה הייתה ארוכה, זה לא נגמר. הייתה עבודה, חבר'ה, העבודה הייתה... לא היינו רגילים למצב הזה, שבעצם צריך לעבוד. אבל לא רק צריך לעבוד, היה גם צריך ללמוד. מרדכי, בוא תספר לנו סיפור קטן על הלימודים שהיו במטיבתא בכפר הרועה. חכה עוד שנייה אחת. חכה שנייה. פספסתי משהו.
יש עוד סרט אחד נוסף שקשור עם אותם ועדות קבלה שאני פספסתי לרגע והזכירו לי, תודה רבה. סרט שקשור עם אותה ועדת קבלה, עם אותם הנחיות שאנחנו קיבלנו. אנחנו חשבנו שאנחנו גיבורים, שאנחנו עובדים בחלל ריק, אבל בעצם אנחנו היינו לחוצים בתוך מלחציים. מצד אחד, ההנהלה הארצית. מצד שני, הקיבוץ הדתי. הקיבוץ הדתי התבטא על ידי שני אנשים, יצחק ריקלין מצד אחד ואברהם שטרן מצד שני. ובנוסף לזה, מי שעמד מאחור היה תאריך גיוס. אז בעצם אנחנו חשבנו שאנחנו בחופש הכי גדול שבעולם. בעצם אנחנו היינו לחוצים, חופש הפעולה שלנו היה קטן מאוד. אמנם במידה רבה אני הטלתי את כובד משקלי על הוצאת חברים מסוימים, אבל היוזמה לכל העניין הזה באה מלמטה, באה מחברי הגרעין. הייתה אי נחת ואי הסכמה לגבי התנהגותם של חברים מסוימים. הדבר הזה נוגע גם לצד הדתי וגם לצד החברתי, ולכן אפשר לומר שאני ראיתי את עצמי בזה שליח הציבור על מנת לעזור לגבש את הגרעין בצורה נכונה. הבנו שיש גורמים מסוימים שהם מפריעים לגיבוש הגרעין, ולכן היה חשוב שהגרעין למעשה יוותר עליהם כדי שיוכל להתגבש מבחינה פנימית בצורה חיובית. מרדכי, זה... תודה לאל. הכתם הזה מאחור הוא קצת לכאן וקצת לכאן. ערב טוב. ביקש ממני אריה, אם אני זוכר, איזה שהם אירועים מן המטיבתא. תקנו אותי אם אני טועה, היינו שם חודש. זו תקופה יחסית מאוד ארוכה, אבל מטבע הדברים הייתה חלוקה בין אלו שהיו לגרעין כבוגרי ישיבות לבין מי שלמדו בתיכונים. וכמדומני שבני הישיבות למדו בבית המדרש למעלה, מי שזוכר את המבנה של כפר הרועה, האחרים למדו באולם למטה. כמובן שאכלנו כפי שאכלו בני הישיבה, מי שזוכר שם את המטבח, היה נביך של אוכל, באנו מהקיבוץ שאכלנו יחסית והגענו לשם. אבל אני זוכר דבר מאוד מעניין, אולי מישהו מכם גם כן יזכור, אנחנו התכנסנו פעם, היו לנו שיחות, ביניהם הרב יששכר מאיר, לימים שהקים את הישיבה בנתיבות. כמובן גם הייתה שיחה עם הרב נריה, אני זוכר ליל שבת אחת שירדנו לסניף, והרב נריה, דנו איתו בדברים שבסתירה בין תורה למדע. אז זה נושא של גיל העולם, זה דברים שהעסיקו אותנו הרבה מאוד. ואז הוא נתן דוגמה שאני לא אשכח אותה. הוא אמר בן כמה היה האדם הראשון שנולד, הוא היה בן יומו, בן יומיים, יכול להיות שהוא היה אדם מאוד מבוגר, האדם הראשון חי מאות שנים. ובזה הוא ניסה להסביר שלא צריכה להיות סתירה בין המדע לבין התורה, כדוגמה. זהו, הלימוד היה די פורה, אנחנו מאוד נהנינו, אני זוכר, התנאים היו קשים מאוד, גרנו באולם אחד גדול, כולנו שם ישנו, לא היו עוד שקי שינה, אפילו גדוד 50 לא היו שקי שינה של בני אדם, שם עם כל מיני סמיכות, כל אחד הביא מהבית מה שהיה לו כאן בהכשרה וכו'. נעים לראות את כולם כאן, אבל זו הזדמנות מאוד מעניינת לראות אנשים אחרי כל כך הרבה שנים. תודה רבה לכולכם. 3 מילים למדתי במטיבתא, אני לא זוכר איזה סוגיה למדנו, אני לא זוכר איזה משנה, איזה גמרא למדנו, 3 מילים למדתי שם, ואני זוכר אותם, והזכרתי אותם לאחד מהנוכחים שישנם כאן. מרדכי הזכיר את הוויכוחים שהיו, את הדיבורים שהיו על ענייני דת ומדע, על כל מיני ויכוחים שישנם על דת, הלכה למעשה, מה כן לעשות ומה לא לעשות, ואנחנו היינו צעירים, מלאי התמודדות עם הוויות העולם, והיה יהודי אחד אצלנו שהיה נחשב תלמיד חכם, ואני בא אליו בשאלה, ואני אומר לו, תשמע,
הדבר הזה והזה לא מסתדר לי. והיהודי הזה אומר לי, אין לי הכי נמי. ואני חושב לעצמי, רגע, מה זה? אני לא מכיר את הביטוי הזה, אין לי הכי נמי, כי אני באתי במקום שבו אני למדתי, לא למדתי בבית ספר דתי. תיכון, לא היה דתי, לא הכרתי את הביטוי הזה. ואני בא אליו עם שאלה נוספת, רוצה לגרור אותו למלחמה, רוצה לגרור אותו לדו-שיח, להתלבטות, ואני מביא לו איזושהי סוגיה אחרת, איזושהי בעיה אחרת, והוא אומר לי, אין לי הכי נמי. ולא ידעתי אפילו בדיוק את המובן, אבל הבנתי משהו שאומר, אני מסכים איתך, אבל... ולא הבנתי את המילים. וחזרתי אליו בנושא הזה פעם ופעמיים ושלוש, והוא אומר לי, אין לי הכי נמי. הבחור הזה עזב אותנו, ומתוך לבטים פנימיים שהיו לו, עם אותם בעיות, שאנחנו היינו כן דת, לא דת, והלבטים האלה היו גדולים, כמו שכל צעירים מתלבטים בעניין הזה של דת, עד כמה הדבר הזה משכנע, או זה רק עניין של אמונה, ואיפה אני נמצא בתוך המאבקים האלה של דת ואמונה. והבחור הזה, ואם הוא ירשה לי אני אזכיר את שמו, קם ועזב. קם ועזב. אני רוצה להגיד לכם, היום, אחרי 50 שנה, פגשתי אותו כאן. לי הדבר הזה העביר בי רטט. דיברתי איתו לפני שבועיים, רציתי לפגוש אותו לפני המפגש הזה שיש לנו כאן,